שמישהו יסביר את זה. על ידי זה שהאדם יבואה אליו תוך הרפוא? ועל ידי זה שהאדם לא משקר את עצמו, בסוף השורה השנייה. שהוא קיים כרגע כהמשך של הרגע הקודם. אוקיי. מה זה אומר? ועל ידי זה שהאדם לא משקר את עצמו, שהוא קיים כרגע כהמשך של הרגע הקודם. שהוא חייב להיות בגלל שהרגע הקודם היה. שהוא חייב כרגע להיות? אמרתי שהוא חייב. שהוא קיים. ועל ידי זה שהאדם לא משקר את עצמו, שהוא קיים כרגע כהמשך של הרגע הקודם, אלא האדם מבין שקיומו הוא רק אפשרי המציאות בלבד. שקיומו כרגע הוא רק אפשרי, הוא רק אפשרות אחת מאין סוף שעות. כאילו, בן אדם שואלים אותו, למה אתה קיים? הוא אומר, מה זאת אומרת? אני כל הזמן קיים. הייתי קיים גם קודם. זה מחויב המציאות, מה? כן, אז הוא מתעתע בעצמו. הוא נאחז בזקנים, זה נקרא הזקנים של עשית הרנחה, שהם זקנים, הם מעריכי ימים זקנים, זה הכוונה שהוא מעריך ימים זקנים, הוא אומר אני קיים כי קודם הייתי קיים, זה הכוונה המעריכי ימים זקנים, שהוא אומר אני קיים כי קודם הייתי קיים, זה נקרא שקר, אז אסור לך לשקר את עצמך, אל תחשוב שאתה קיים כרגע כהמשך של הרגע הקודם, כאילו כשאתה שואל את עצמך למה אני קיים, אל תגיד אני קיים כי הייתי קיים, עכשיו, בהמשך הספר, בפרקים אחרים, יש הסבר, רגע, אולי זה כן כהמשך, מי אמר שזה לא המשך? להתחדשות של הסבור. נכון, נכון, אבל יש, אני רק אומר, במקומות אחרים, יש את ההסבר שמסביר על הסיבה והתוצאה. האם התוצאה היא המשך של הסיבה הקודמת, או שהיא משהו חדש? יש את זה במקומות אחרים. למה מגיע לאלוהים לחיות? זו השאלה הבסיסית, נכון. מה זה למה מגיע לו? הוא יכול לא לחיות, הוא יכול לא לחיות. והוא לא מגיע לו לחיות, אבל הוא תמיד חי, אין מה לעשות. הוא ממש גרוע שהוא חי, אבל הוא תמיד חי. לא מגיע לו, הוא חי בלי שיגיע לו. קיצור, צריך להתבונן. אז כבר עברנו את האגומי מזמן בעצם. חכה, חכה, עוד עברנו שום דבר. כל הזמן, כל הזמן. רגע, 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 תתרכזו עוד פעם. על ידי זה שהאדם... תסביר קודם את הפשט, לפני שאתה רץ לי קדימה. תסביר את הפשט, אתה רואה את זה במבנה. קודם מסבירים פשט, אחר כך שאלות. ועל ידי זה שהאדם לא משקר את עצמו שהוא קיים, תסביר. האדם חי בשקר שהוא קיים עכשיו בגלל שהוא היה קיים לפני רגע. שיש קשר בין עכשיו. כהמשך, כן. כהמשך של לפני רגע. וכתוב שזה רק אפשרות, זה לא חייב להיות משהו כרגע עכשיו הוא קיים, לא קשור ללפני רגע. וזה אחת מאפשרות במציאות, ויכול להיות שיש לו מציאות אחרת לגמרי. אני לא כתבתי את זה. עכשיו לא קשורה ללפני רגע. כן, זה משהו רעי. אני רק אמרתי שתבין שקיומך כרגע הוא רק אפשרות. זה שאתה קיים כרגע, זה לא מתחייב מזה שהיית קיים לפני רגע. רק תודה בזה. אז מה? בן אדם לא מוכן להודות. מה מוסיף המילה רק אפשרות? אני לא מבין. זה שאתה קיים כרגע, זה לא מחויב שתהיה קיים כרגע. אתה מדבר, איפה אתה מדבר? זה לא אפשר לדבר. יש להגיד לו. וזה שאתה קיים כרגע, זה לא מחויב. אתה קיים? אני קיים כרגע. אתה קיים כרגע? כן. כן, אני מחויב שתהיה קיים כרגע? בוודאי. כי אתה אומר שאני קיים כרגע. עצור, עצור. אתה לא הבנת, אני אסביר לך, אז לא הבנת. אני מבינה אותי. רגע, לא, לא. זה לא מחויב ש... שנייה, רגע, גם מה שהבנת אותי, גם זה נכון. זאת אומרת, התכוונתי לשלול גם את מה שאתה חושב. לא, אבל לא התכוונתי לזה, התכוונתי משלול. אתה התכוונת לומר, מה זאת אומרת? אני קיים כרגע, אז ברור שאני קיים כרגע. בסדר, בסדר, לא התכוונתי לזה, למרות שזה לא ברור. אולי אתה לא קיים רק כדי לך שאתה קיים, אבל לא התכוונתי לזה. בטקסט פה התכוונתי למשהו אחר. האם זה שאתה קיים כרגע, האם יש משהו שמחייב את זה שתהיה קיים כרגע, או שיש רק אפשרות שתהיה קיים, ואתה גם יכול לא להיות קיים? לא האם כרגע אתה לא קיים, האם כרגע יכולה להיות אפשרות שלא תהיה קיים? לא אומר שאתה לא קיים, נניח שאתה קיים, למרות שגם על זה אפשר להתווכח, אבל... כי אתה ראית, כי אתה עשית את זה עוד יותר עמוק, שגם הקיום שלך, שגם חוויית הקיום שלך היא לא מחויבת, כי היא לא באמת אמיתית, כי יש גם הפך. זה נכון. אם הוא קיים, אבל הוא לא קיים בו זמנית. נכון, זה מה שאמרנו עכשיו. כאילו, אם היית, אם אצל זה שאתה אומר שאתה קיים, זה אומר שגם האופציה השנייה קיימת. לא, קיימת שלא תהיה קיים, אבל לא קיימת שאתה גם לא קיים בו זמנית. קיימת גם אפשרות שלא תהיה. כן, זה מסביר, זה אפשרות. אבל לא קיימת אפשרות שזה יהיה בו זמנית. למה? כי קיים זה חייבת. בשכל אין אפשרות. אבל בוא נקי, זה יפחו. אבל בפועל זה ככה. רגע, מה בפועל? זה רק כאלה, אני חושב בפועל זה ככה. אמרתי לך. אוקיי. אבל שנייה, אני אומר לגביך מה שהתכוונתי פה.
זה שבן אדם חי בחוויה שהוא קיים. והוא אף פעם לא מתבונן, רגע, למה אני קיים? מה גורם לי להיות קיים? עכשיו, אז אינסטינקטיבית, הוא אומר, כן, אני קיים. מה זאת אומרת? אני כל הזמן הייתי קיים. כנראה שאני קיים אינסוף זמן. לא, אתה לא קיים אינסוף זמן. מה גורם לך להיות קיים כרגע? אל בבל את המוח. למה כרגע אתה קיים? זה הכוונה. ולמה אני קיים כרגע ברגע הזה ממש? למה כרגע אני קיים? לא למה הייתי קיים אתמול. מה מחייב את... למה אני כרגע קיים? ועל ידי שהוא מודה, לכן זה לא למה אני קיים, אלא למה אני קיים כרגע. כי הכרגע מפריד לך את התלות מהרגעים הקודמים. כן. אז לא שאלות שאתה כאילו למה בשכל הרגיל. אפשר למה. זה נקרא לשקר, תקשיבי. אני מוכן לכבד את כל הזמן. אני לא מוכן, תקשיבי, אי אפשר לקבל משפט שאומר, זה שאלות שאי אפשר לעמוד בשכל הרגיל. את אמרת את זה כאמירה. נכון? תעשי סימן שאלה. את פתוחה בזה. אני יכולה להניח הנחות. את עכשיו מניחה שאת יכולה רק להניח הנחות. כן, את עכשיו מניחה שאת יכולה רק להניח הנחות. אני אומר שאת יכולה להגיע לוודאות. מה, גורם לי להיות קיימת ברגע זה? כן, כן, למה לא? יש משהו שגורם, נכון? נכון. אז מישהו יודע, מי שגורם לך יודע. אני יודע, אני לא. למה לא? אולי כן, אולי את גם יכולה לדעת. אם מישהו יודע, גם את יכולה לדעת, למה לא? לא, איך אני יודעת שאת לא תגיד, מילה את יודעת שאת לא יודעת עכשיו משהו מיכה. מילה, את חושבת שאת לא יודעת. אי שעה, כאילו את מבחינת שעה לעתיד. קחי את האופציה, אל תגידי אין אפשרות שאני אבין. לא, אין אפשרות, זה אני, הוא יודע, אני לא יודעת. לא, אני לא אמרתי שאין אפשרות, אני אמרתי ש... היה נשמע מדברייך שכנראה שאין אפשרות. בכל מקרה, תצמדי לאמת. האמת היא שאת לא יודעת אם יש או אין, ולכן את בודקת. ואני מגלה לך שיש. השטן אומר לך אין, אני אומר יש. ואת יודעת שאת לא יודעת, ולכן את בודקת. אז על ידי שהאדם שואל את עצמו, למה אני קיים כרגע, על ידי זה הוא מגיע להבנה שקיומו הוא רק אפשרי המציאות בלבד. שאתה הבנת את זה בבחינה הפנימית יותר שלו. שגם שאתה קיים זה רק אפשרי. ולא מחויב. תהיינו, בבחינה אובייקטיבית אתה לא קיים. להגיד שקיומך הוא אפשרי, פירושו שזה שאתה קיים, זו לא אמת מוחלטת. כי אם זה אפשרי זה לא מחויב, אז זה לא אמת מוחלטת, אז זה שאני קיים, זה לא מחויב. דיינו, בצד האמת, אני לא קיים.